אוקיי, בואו נסגור את העסקה. אני חושב שכבר דיברנו על הכל, הכל ברור. המזומנים פה חביבי, כל הכסף הבאתי, 1,000,000 ג'ובות, 700,000 אני, 300,000 אתה. לא, זה לא מה שסיכמנו, חצי, או שכלום. אנחנו מדברים על זה תקופה ארוכה, כל הסיפור הזה, חודשים. בסדר, מה אתה עשית בשביל זה? אני עשיתי את הכל, מה אתה, לא, חצי או כלום, או שאין כסף. אתה יודע איזה השקעה הייתה פה בשביל להביא את ה1,000,000, איזה עבודה. כלום השקעה בעבודה שלי. זה אם כבר אני צריך לקבל את ה-600, אתה את ה-400. לא חביבי. לא? היה סיכום, 700,000 אני, 300,000 אתה. הכסף כאן. בוא, נסגור את העניינים. לא. נחליט. לא. לך תעשה כוס קפה. חצי או שכלום. יאללה, לך תעשה את הקפה. וואלה, טעים. יאללה, סגרנו את העסקה? סגרנו. צריך לספור את הכסף. ספור אותו, כן. 700,000 אני. כן, אני חשבתי שאנחנו כבר הרבה זמן בעסק הזה בסדר, הסכמתי. יאללה, קדימה.